נעים מאוד, אני גלעד, רואה חשבון ועורך דין מחברת ERB. מי שלא מכיר, ERB זה משרד רואה חשבון שמתמחה בשירותי CFO וחשבות לסטארט-אפים. התחלנו בישראל, גדלנו לעולם, יש לנו משרדים בסיליקון ואלי, בניו יורק ובלונדון. אנחנו מטפלים בעיקר בחברות ישראליות, חברות סטארט-אפ וחברות שהתרחבו לארצות הברית. יש לנו צוותים בכל מקום. מה שאני הולך לדבר גם על שכר והעסקת עובדים בארצות הברית, גם קצת על מיסים, גם קצת על רגולציה שקשורה לכל הריפורטינג. נמשיך. אני יוצא מנקודת הנחה שרובכם כבר הקמתם חברה ישראלית, מכירים איך עובדת חברה ישראלית, איך מנהלים את הנהלת חשבונות, איך עוברים מול רואה חשבון, מה נהוג לדווח, איך עובדים מול רואה חשבון מבקר. והשלב הבא זה להקים חברה אמריקאית. אני אתמקד בכוונה בשוק האמריקאי, כי רוב החברות ככולן מתרחבות לשוק האמריקאי. אז חשוב לי שתשימו לב קודם כל על ההבדלים. אני מיפיתי פה בגדול 4 תחומים שבהם יש הבדלים שחשוב שתשימו לב כשאתם מקימים חברה אמריקאית. ההרצאה היא תהיה רוחבית, היא יותר ברמה של לעשות לכם road mapping, למה לשים לב כשמקימים פעילות. אז קודם כל יש את כל הקטע של הסביבה הטכנולוגית. הסביבה הטכנולוגית היא חדשה לחלוטין. כלומר, כל מערכת הנהלת החשבונות, כל מערכות הסליקה, הבנקים, הבילינג, הפיימנטס שונים לחלוטין. ואני מדגיש את זה כי אני רואה הרבה מאוד חברות ישראליות שמקימות חברה אמריקאית ורוצים לחסוך, אז לוקחים איזו תוכנה ישראלית ומנסים תוכנה ישראלית. בסופו של דבר, החברה היא אמריקאית, היא צריכה לעבוד בסביבה טכנולוגית אמריקאית, בכל הפלואו של האינפורמיישן, אם זה במיסים, ואם זה בסיילס טקס, ואם זה בסוף שנה בדיווחי מס, אם זה בבילינג ובסטרייפ, וכל הפלואו של האינפורמיישן חייב להתממשק, והסביבה הטכנולוגית היא שונה. אז מאוד חשוב לשים לב, כשבונים את זה, מסתכלים על כל המערך הטכנולוגי של החברה האמריקאית, ולא מנסים לחסוך כסף, כי זה בסוף יותר יקר. הדבר השני שאני רוצה להציג לכם זה כל הקטע של האקאונטינג והריפורטינג. אנחנו מכירים בישראל שמקימים חברה ישראלית, בישראל יש הוראות ניהול ספרים, חברה פעילה חייבת לנהל ספרים, חייבת לנהל הנהלת חשבונות, על מערכת שעל פי חוק, שממש צריכה להיות על פי חוק ישראלי. בארצות הברית זה לא קיים. ארצות הברית אין הוראת חוק שמחייבת לנהל הנהלת חשבונות, אבל זה צורך. חברות מנהלות. אז כלומר, אם אנחנו ב-day one בישראל, מ-day one, לקחנו רואה חשבון והיינו חייבים לעשות התאמות בנקים ולנהל, ושיהיה תיעוד של כל העסקאות באופן שוטף, בארצות הברית זה לא כך. בחברות פרטיות, קטנות כמובן, אפשר לעשות לקראת סוף שנה, אפשר לעשות פעם בחודשיים, אפשר לעשות פעם ברבעון. אין את ההכרח ואת הדרישה שיש לנו בארץ לתיעוד שוטף. גם מערכות שונות, מערכות האינבויסינג שונות, הדיווחים לא נדרש. בישראל גם חברה לא פעילה נדרשת לדווח. בארצות הברית, על פניו, חברה שנרשמה ואין לה הכנסות, אין לה מקדמות שצריך לשלם, אין לה סיילס טקס, היא לא נדרשת לשלם בשוטף שום דבר, לדווח, סליחה, היא לא נדרשת לשלם ולא נדרשת לדווח בשוטף שום דבר עד דוח למס סוף שנה. כלומר, אין את הדיווחים החודשיים כמו שאתם מכירים פה. אין תהליך של ביקורת. דוח מס אמריקאי לא צריך להיות ביקורת. כל פעם באים ושואלים אותי חברות, מי הרואה חשבון מבקר? אתה עושה לי ביקורת? אז אני מסביר שדוחות מס אמריקאים לא צריכים לעבור תהליך של ביקורת. בישראל כן, בישראל על פי חוק רואה חשבון צריך לעשות ביקורת, ואז של דוחות כספיים, ואז על הדוחות הכספיים האלה מייצרים את הדוחות למס, זה לא קיים. חשוב לשים לב שגם בארצות הברית יש דיווחים גם ברמת הפדרל, גם ברמת הסטייט וגם ברמת הסיטי. כלומר, ככל שהפעילות מתרחבת, אז המערך הדיווחים מתרחב, וזה בכל הלבלים, אם זה בסיילס טקס, אם זה באינקאם טקס, אם זה כשיש עובדים, אז כל זה צריך לשים לב. ואני מציין פה את העניין של state registration, כי state registration זה מקביל לארץ לפתיחת תיקים. כלומר, מאחר וארצות הברית מחולקת ל-50 states, אז אתם כביכול לא רשומים שם, אין לכם פעילות. אם יש פעילות בקליפורניה,
בין אם זה פעילות של מחירות, או נדרש לדווח sales tax, או לוקחים עובדים, אז צריך פשוט לרשום את החברה, לעשות state registration, זה מה שמקביל בישראל, לפתוח תיקים ברשויות ולהתחיל לדווח שם. וזה כל state ו-state. כל state שמתקיימים התנאים לצורך דיווח, חייבים לעשות state registration. וככה צריך באמת לדעת ולנהל ולגדול, וחברות גודלות, חברות מתחילות בהתחלה עם 0 state, רק דיווח פדרלי, פתאום state 1, 2, עד שהם מגיעים לחברות שיש לנו לקוחות שבאמת ב-50 state מדווחים גם באופן שוטף וגם בסוף שנה. דוחות למס, כן. זה לא social security number, יש EIN number. איך מתמודדים עם social security? לא, אז אני תכף אציין, זה ברמת EIN של החברה. לחברה יש מה שנקרא social security של חברה, זה EIN. ביום הראשון שרושמים חברה, בדרך כלל בדלוור, השלב הבא זה להוציא EIN לחברה. זה Employer Identification Number, שזה המספר ב-IRS. עם המספר הזה הולכים ורושמים חברה בכל state ו-state. זה אותו מספר קבוע. מקבלים אותו פעם ראשונה ב-IRS, כשפותחים את החברה, נרשמים ב-IRS, עם EIN number גם צריך לפתוח חשבון בנק, אי אפשר לפתוח חשבון בנק בארצות הברית, ועם ה-EIN הזה הוא המספר המזהה של החברה, ואיתו רושמים בכל state ו-state את החברה. אמרת דלוור, למה? דלוור, קודם כל זה חוק החברות שהוא מאוד חברותי ומאוד ניתן לנהל אותו בצורה, סליחה רגע, יעילה מרחוק. כלומר, יש להם מה שנקרא בתי משפט מאוד מתקדמים, מערכת דיווח מאוד מתקדמת, יש להם, ניתן לנהל שם את כל העניין של הקאפטבל והנפקות, גם בצורה רחוקה באונליין, וזה חוק מאוד מוכר, יש שם סודיות, שפותחים חברה, אין הגבלה, צריך, בהתחלה לא צריך לחשוף שם בעלי המניות, מספיק דירקטור אחד, יש סטייטים שנדרש מינימום 3 דירקטורים, מאוד נוח, הוא מאוד גמיש. דלוור למעשה זה מפעל שלם, כל התעשייה הלאומית של דלוור בארצות הברית זה חוק החברות. יש שם חברות על גבי חברות שנותנות את השירותים, ובדרך כלל בדלוור רושמים, ואם זה חברה בת, בדרך כלל זה גם C Corporation, חברה, כמו שאנחנו מכירים, חברה בע"מ. רגע, אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה. אחד היתרונות שאמר גלעד על חוק החברות בדלוור זה שהוא מאוד מאוד גמיש. עכשיו, משקיעים אמריקאים, הרבה פעמים לא מכירים את חוק החברות הישראלי. אז נכון שיש כאלה שאומרים, אנחנו רוצים חברה אמריקאית כי שלל שיקולים גיאופוליטיים, אבל יש כאלה שהם לא יודעים שגם חוק החברות הישראלי הוא מאוד גמיש. זאת אומרת, הם רוצים סוג נפרד של מניות, כי החוק של דלוור מאפשר את זה, אבל גם החוק הישראלי. הם רוצים מבנה בורד שנקבע בהודעה ולא באספה הכללית, כי החוק של דלוור מאפשר את זה, אבל גם הישראלי. בסופו של דבר, שם מתאגדות באמת, אני הייתי אומר, 99% מהחברות שרוצות לפעול, אבל צריך לזכור שבסוף הן פועלות לא בדלוור. בסוף הן צריכות איזושהי כתובת פיזית במקום שבו הן פועלות, ניו יורק, קליפורניה, שיקגו, whatever, ושזה גם מתחבר לעולמות שגלעד אמר, של איפה שפועלים, שם בעצם גם משלמים את המיסים וכו'. אז גם את המס חברות משלמים נגיד בקליפורניה, למרות שהחברה נפתחה בדלוור? יש מס פדרלי ויש מס של הסטייט, וזה לפי הסטייט. אחד היתרונות שבדלוור, זה שעצם הרישום בדלוור לא מקנה לך נוכחות לצורכי מס. אז כלומר, חוץ מפרנצ'ייז טאקס, שזה מקביל לאגרת רשם החברות, לא נדרשים לשלם שם income tax, אלא אם כן יש פעילות ממשית שם. זה אחד היתרונות. עכשיו לגבי... כן. כן, אתה תראה את זה בהמשך, את ה-CTA ואת ה-BOI, זה יהיה בהמשך שאני אפרוס בפניכם את הדיווחים. אז כן, אז עוד פעם, אם בארץ, בואו נעבור לסקשן של המיסים. אם בארץ מגישים דוח למס אחד, הוא פשוט, בארצות הברית צריך לשים לב שיש 3 ליירים, אפילו יותר, שהעיקריים הם בדרך כלל פדרל, סטייט ולוקל, כלומר פדרל זה 1120, זה טופס ראשי שמגישים לרשויות המס. לסטייט, כאשר יש פעילות, יש מבחנים שאני לא אכנס אליהם עכשיו, מבחנים שנקראים נקסוס, שמייצרים נוכחות לצורכי מס, וברגע שהם חלים על חברה, צריך ברמת הסטייט. כלומר, חברה יכולה להגיש גם ב-50 סטייטים, כלומר זה 50 דוחות למס פר סטייט שמגישים, וצריך לדעת לנהל את זה. יש נקסוס, לא, אז יש נקסוס, אני לא אכנס לזה מבחנים, זה מאוד מורכב, יש כמה מבחנים, זה בגדול נוכחות פיזית, עובדים, הכנסות,
לא ניכנס גם לאקונומיק נקסוס החדש, שמדבר גם על רף של הכנסות וטרשולדס, אבל יש נקסוס, יש מבחנים שצריך לדעת לעקוב אחריהם, וברגע שאתה עומד במבחנים שהמשמעות שלהם נוכחות לצורכי מס, אז צריך פשוט להגיש באותו סטייט, וחברות גודלות, הן מתחילות עם פדרל, אחרי זה פתאום פדרל ושתי סטייט, פתאום שנה אחרי זה פדרל וארבעה סטייטים. גודל. זה אתה צריך לעקוב, זה אחריות שלך, אחריות של הרואה חשבון, לעקוב, לנתח ולראות איפה לדווח. הם לא יודעים. אותו דבר, מקדמות או דיווחים לרשויות, ציינתי קודם, רק אם צפוי רווח צריך לדווח ולשלם, וזה ברמה רבעונית, בניגוד לישראל שצריך לדווח גם אפס בשוטף. סלסטאק, שימו לב, סלסטאק זה קטע מאוד מאתגר. בשונה מאינקאם טאקס, סלסטאק זה ריאל טיים. עכשיו, מה מאתגר בארצות הברית? שסלסטאקס הוא ברמת סטייט, כלומר יש 50 סלסטאקס שונים. עכשיו, כל סטייט וסטייט יש לה מבחני נקסוס שונים, כלומר, מבחנים באיזה שלב יחול סלסטאקס. ולא רק זה, זה גם התעריף סלסטאקס הוא שונה. אם בישראל יש לנו 17%, וזה ברור, אז כל סטייט וסטייט יש תעריף שונה, אז צריך לדעת לנתח את זה נכון. בלי קשר, גם שיטת המיסוי העקיף בארצות הברית היא שונה, היא רק חלה על המשתמש הסופי, ולא לאורך כל שרשרת העסקאות כמו בישראל. כלומר, רק המשתמש הסופי, ויש פטורים, ויש מה שנקרא Resale Certificate שלא תמיד צריך להוציא, ויש פטורים ברמת החוק. אז הנושא של סלסטאקס הוא מאוד מורכב, וחשוב לשים לב אליו, כי הוא real time. עברת threshold מסוים, והיום יש גם חקיקה פסיקה יותר נכון, וחקיקה ברמת של ברמת של סטייטים, של מה רמת ה-threshold. כלומר, ב-real time חייבים להיות עם יד על הדופק, ולדעת מאיזה שלב צריך להתחיל לחייב סלסטאקס בכל סטייט וסטייט. זה מאוד חשוב. extensions, בניגוד לישראל שאנחנו מכירים את האורכות שאנחנו מקבלים דוחות למס, אפשר להגיש extensions גם בארצות הברית. שימו לב שבארצות הברית extension חייב להיות מוגש כבר עם מספרים. המועדי ההגשה הם בארצות הברית הם באפריל וה-extension הם באוקטובר, אבל בישראל אתם רגילים שיש extension, אז אוקיי, אז בסוף נגיש בפעם הראשונה את הדוח לרשויות המס בביקורת במועד כשנגיש המוערך. בארצות הברית לא, בארצות הברית מגישים, ב-extension מגישים כבר מספרים, וצריך לשים לב שמגישים את המספרים, צריך שיהיו כמה שיותר בקירוב לדוח הסופי. כי אם הגשתם ב-extension הפסד, כי שמתם מחירי הרווה, לא שמתם, לא גמרתם את הביקורת בישראל, ואחרי זה פתאום יש רווח, מקבלים על זה קנסות. דלוור, דיברנו, דלוור יש להגיש כל שנה franchise tax, זה מקביל לאגרת רשם החברות. בניגוד לישראל שהאגרה היא יחסית קבועה כל שנה לחברה, בארצות הברית היא נגזרת מהשינויים בהון שעשו בחברה. יש חישוב איך עושים את ה-franchise tax, יש חישוב אלטרנטיבי, ככל שתעשו יותר עסקאות ותגייסו יותר הון, כנראה ה-franchise tax תצטרכו שלהם יותר גבוה. ועוד פעם מזכיר, דוחות למס בארצות הברית, לא צריך audit. אין ביקורת על דוחות למס בארצות הברית. שכר חשוב להבין שיש הבדלים משמעותיים, זה לדעתי ההבדל הכי משמעותי שיש בין ישראל לארצות הברית. בישראל מאוד ברור שאתה לוקח עובד, יש לנו פה חוקים סוציאליים, יש לנו חוק בריאות ממלכתי, חוק ביטוח לאומי, כל החוקי עובד מעביד, מאוד ברור לנו איך אנחנו מעסיקים עובד ואת הזכויות שאנחנו נותנים לו, פנסיה וכיוצא בזה. בארצות הברית זה לא קיים. בארצות הברית כל חברה וחברה צריכה להתקשר מול חברת ביטוח, או גוף כמו PO שאני אסביר בהמשך מהו, ולתת לעובדים את כל התנאים הסוציאליים ברמת החברה. איך עושים את זה? נדבר על זה בשלב יותר מאוחר. שכר פעמיים בחודש או כל שבועיים ולא חודשי. ראיתי טעויות שמעסיקים לקחו עובדים ושילמו פעם בחודש, זה עבירה על החוק. benefit setup, דיברנו על זה, חברה ברגע שהיא מעסיקה עובדים, היא חייבת לתת להם גם את התנאים הסוציאליים, כלומר בעיקר pension plan ו-health insurance. חייבת או צריכים, לא חייבת על פי חוק, אבל לא יבואו עובדים, נותנים. אין חוק שמחייב, כתוב no legislation, כתבתי שלא קיים, חברה לא חייבת, זה גם לא קיים, אבל בסופו של דבר לא יבואו לעבוד אצלך בלי benefits, וגם ידרשו benefits טובים, כי בדרך כלל גם העובדים הראשונים שתיקחו בארצות הברית, יהיו עובדים VP Sales וכאלה, והם כבר אנשים
ברמת דרג יחסית בחירה, שהם ירצו את כל התנאים הטובים. PO versus processor. בארצות הברית השכר מתנהל מול גוף צד ג'. כלומר, תהליך השכר מתבצע על מערכות של חברות חיצוניות לחברה. שם מתבצע כל התשלומים, הניקויים, החישובים, ה-payslips, ומי שמנהל את זה חשב שכר חיצוני שעובד מול הגופים האלה. עכשיו, גופים כאלה בגדול מתחלקים לשניים. יש כאלה שנותנים את השירות הטכנולוגי בלבד, שהם נקראים processors, גופים כמו ADP, גופים גדולים שהם באמת נותנים שירות טוב, שירות מקצועי, full technology, יש access לכל עם user, לכל עובד ועובד שיכול להיכנס ולראות את כל המצב שלו והתשלומים וההפרשות, אבל כל מה שהם נותנים זה רק את השירות הטכנולוגי, כלומר האחריות היא על החברה. אם החברה טעתה בניקויים, בתשלומי פנסיות, היא נושאת בעלויות האלה ובהשלמות. PEO זה גוף אמריקאי שנוצר על פי חקיקה אמריקאית, שנקרא Professional Employer Organization, שהוא למעשה עושה co-employment. כלומר, co-employment לצרכים ביטוחיים. מבחינת יחסי עובד מעביד, על פי חוק, המעסיק יהיה מעסיק אמריקאי, החברה. אבל לצרכים ביטוחיים, ה-PO נחשב מעסיק. מה שתי היתרונות העיקריים? יש הרבה יתרונות, אבל העיקריים שאני רואה בחברות, שזה הגורם המכריע. קודם כל, בתשלומי הפרמיות. מאחר ו-PO מעסיק עובדים תחת הפוליסות שלו, לא רק של החברה שלנו, אלא של עוד הרבה מאוד חברות, יתרון לגודל. כלומר, בסופו של יום, כשיבוא אליך עובד וירצה ביטוחים נרחבים, כלומר, ירצה ב-health insurance וב-pension, ירצה כיסויים נרחבים של עיניים ושיניים וילדים וכל מה שנדרש, אם אתם בתור חברה צעירה תלכו ישירות למבטח, סביר להניח שהפרמיה החודשית שתשלמו יהיה מאוד גבוה. מה היתרון לעבוד מול PEO? שאת אותם כיסויים גבוהים שתרצו לתת לעובדים, ובדרך כלל הם דורשים את זה העובדים, ב-PEO יתנו לתת לכם פרמיה יותר נמוכה עם כיסוי יותר רחב. זה חוסך המון כסף לחברות, וזה אחד היתרונות המכריעים, דרך אגב, שבוחרים PEO. עוד דבר, אם הייתה טעות בניקויים, תשלומים, תשלומי פנסיה, או כל דבר, בסופו של דבר, מי שאחראי לו זה ה-PEO, ואם העובד צריך לתבוע, הוא תובע את ה-PEO, וה-PEO אחראי כלפיו. וזה קורה, ובארצות הברית תובעים לא מעט. שימו לב, 50 מדינות, דיברנו על מיסים, גם 50 מדינות הן רלוונטיות בכלל ליחסי עובד מעביד. למרות שיש חוק פדרלי להעסקת עובדים בארצות הברית, יש גם ברמת סטייטים. כל סטייט וסטייט יש לייבור לאו אחר. ושאני אומר לייבור לאו אחר, אם זה מינימום ימי עבודה, שכר מינימום, ימי חופשה וכיוצא בזה, וזה משתנה מסטייט לסטייט. אז כלומר, אם לקחתם עובד ראשון בקליפורניה, ולקחתם עובד שני בניו יורק, שימו לב שהחוק שם הוא שונה. החוקי יחסי עובד מעביד שונים. ועכשיו בכלל יש יותר מאתגר בכל העולם של העבודה מרחוק, שפתאום חברה שנמצאת בקליפורניה, במקום שכל העובדים יהיו בקליפורניה ויחלו להם חוק של קליפורניה רק, פתאום הם צריכים להתנהל בהרבה סטייטים עם הרבה חוקי יחסי עובד מעביד שונים, ופתאום צריכים להצטייד בעורך דין כדי להתנהל, אבל זה העולם היום. אז שימו לב, אוקיי? וזה מתחיל מהתהליך של ה-offer letter, שפתאום offer letter? אוקיי. כמה זמן? טוב, יאללה, אז נרוץ. טוב, structuring tax דיברו, אני לא אדבר ולא אעריך, company registration, EIN ציינתי קודם, transfer pricing אייל אמר, option plan, אני רק אציין ואגיד, אם הקמתם תוכנית אופציות לעובדים ישראלים, מכירים את 102, שימו לב שבארצות הברית תיקחו עובדים וגם יהיה, הם גם ירצו אופציות. שם יש רגולציה שונה לחלוטין, אוקיי? שם אין 102 כמו שיש בישראל, יש רגולציה שיש מניות non-qualified, יש incentive, יש מה שנקרא 409 evaluation, שאומר שבגדול שלא ניתן להעניק, שניתן, אבל שאם מעניקים מה שנקרא תוספת מימוש נמוכה משווי מניה, זה אירוע מס לעובד, אז בדרך כלל עושים evaluation והם נותנים תוספת מימוש ששווה למחיר המניה, אז צריך להתאים את התוכנית אופציות להפוך אותה לגלובלית, זה בדרך כלל לא תהליך מסובך, מוסיפים נספח שתחול התוכנית בשינויים המתאימים ועושים את ההתאמות לכל הרגולציה האמריקאית.
בגדול, בשכר, אז כשמקימים את השכר, אז כמובן לעשות את הפיירול, להתקשר עם PO, עם גוף צד ג'. יש מה שנקרא Worker Compensation, זה עוד סוג של ביטוח שחייבים לעשות ברמת החברה, ומאוד מומלץ שלא, הסטארט דיי, בדרך כלל יש מועד התחלת עבודה של עובדים, ואני ראיתי לא פעם, אסור שיהיה לפני שיש לכם Worker Compensation. כי אני ראיתי תקלות חמורות שהיו, הרבה פעמים מקימים חברה, ואז פתאום יש עובד ורוצים לקחת אותו, ורוצים למהר, כדי לא לאבד אותו, ממהרים להעסיק אותו, והחברה עוד לא מוכנה. אין payroll, אין benefits, אין worker compensation. worker compensation זה הדבר שחייב להיות. אני ראיתי מקרה של לקוח שלי שלקח עובד, ועשה תאונת עבודה על אופנוע, ולפני שה-worker compensation, ובדרך לעבודה, והוא נאלץ לשאת בכל ההוצאות, $50,000, משהו כזה, זה טירוף. אז חשוב שתזכרו את הנושא של worker compensation. כשאתם לוקחים את העובד הראשון, כן הצלחתם להקים את ה-benefits, לא הצלחתם, שלא יתחיל לעבוד לפני שיש working compensation. כמובן, health insurance כולל את כל הדברים האלה, אני לא ארחיב. כמובן גם תהליכים אמריקאים. אני מניח שיש לכם תהליכים בישראל של גיוס עובדים, אבל כמובן כל ה-expenses, החזרי הוצאות, offer letter, relocation packages, commissions, training, כל הדברים האלה צריך לבנות בחברה אמריקאית, כי זה שונה מחברה ישראלית, וכמובן צריך להשתמש במומחים מקומיים, כי תהליכים הם באמת שונים. Tax compliance. טוב, זהו. בסדר.